טוב, אז אנחנו אנחנו ממשיכים בעצם במפגש השישי של סדנת נרן. מה שעשינו פעם שעברה במפגש החמישי, לקחנו בעצם בעיה ספציפית, אפילו די קטנה, לא דווקא הכי חשוב עיקרית לנו, ובעצם כאילו הלכנו לאורך כל הנפש הבאמת השלילית, נפש הבאמת החיובית, הנפש, אורח, הנשמה, כל אחד מה הוא אומר על אותה בעיה. מה הוא מרגיש לגביה ומה יש לו להגיד עליה. ובאמת שעצם, ראינו שעצם המפגש עם כל אחד מהחלקים האלו מאוד מרפא, מאוד עושה, נותן בהירות, וכשהם כולם ביחד, יש את הספקטרום הזה ואת הכישורים ביניהם וההבנה, כאילו הצדדים השונים שקוראים לנו באישיות על כל דבר, זה פשוט פותח הרבה מאוד. זה גם מסביר, לפעמים יש לנו דברים, לפעמים, כן, הרבה פעמים בחיים, דברים שיש לנו הרבה תפיסות לגבי אותו דבר. גם קצת ככה, גם קצת, גם קצת ככה, וזה כל כך מורבב שאנחנו לא יודעים איך להתייחס לזה. והמהלך שעשינו פעם שעברה, פשוט לקחנו ממש נושא אחד, וראינו איך כל אחד מהחלקים של הנרן, הנפש הבהמית, איך הם מתייחסים בעצם לאותו בעיה או קושי או אתגר ספציפי. ויוצא מזה, ובסוף יצא לנו מזה ממש, יצא לנו מזה בסוף, אפילו תוכנית פעולה, אפשר לומר. זאת אומרת, נגיד, שבוע שעבר לקחנו מישהו פה התנדב, יהושע התנדב, ואז הנפש אמרה לו, תשמע, הנפש הבאמת אמרה לו דברים גרועים, הנפש הבאמת חיובית, קצת הרגיע, הנפש עצמה אמרה לו, אתה צריך קצת טיפול, יש לך דברים שאתה צריך, אתה צריך לטפל בזה. הרוח חמה, באמת זה לא משנה, אל תיקח את זה קשה מדי, אני שם אמרו לו בדיוק הפוך מה שחשב קודם, כל אחד נתן לו באיזשהו מקום, איזשהו את האזימות שלו, כאילו בעצם. וכשמסתכלים על הכל ביחד, אני אומר, וואי, נכון, כאילו יש פה, כל הצדדים נמצאים פה, וצריך כאילו בצורה הרמונית, מה שנקרא, לטפל בהכל ולהתייחס להכל. אוקיי, וזה בעצם, זה מה שהיה פעם שעברה. היום אני בעצם רוצה לקחת את זה קצת יותר לעומק, לסוג מסוים של העומק. כי כמו שאמרנו בהתחלה, בעצם אנחנו עכשיו התחלנו מזה שהנרן זה הדרך לעליות של בעל שם טוב. בזה התחלנו, במפגש הראשון. גם אמרנו שבנרן יש בעצם כלי מאוד עוצמתי לערך עצמי של בן אדם. מאוד עוצמתי לערך עצמי של בן אדם, כי אתה לא צריך להמציא את הערך העצמי שלך, אלא אתה יכול פשוט, כאילו מאוד פשוט, כן, אתה פשוט יכול להתחבר לחלקים היותר פנימיים שלך, ומשם לקבל את הערך שלך. ואחרי זה, הדבר הבא היה שבעצם זיהינו את החלקים השליליים שבתוכנו, שזה בעצם עבודה עם הנפש הבהמית החיובית והשלילית, וזיהינו את החלקים האלו, ובעצם אפשר להגיד שזה הנפש הבהמית, היא הממשק עם המציאות. שם מה שקרה אתגרים. אבל התחלנו עם הנרן, שכל החלקים האלה הם רק טוב, על מנת שנוכל לא להזדהות עם הנפש הבהמית, אלא להבין שהיא רק לבוש. זו הייתה הסיבה. אז אם פעם שעברה לקחנו אתגר מסוים ועברנו דרך הנפש הבהמית ומשם המשכנו הלאה, היום אני רוצה בעצם כמעט זום אין רק על הנפש הבהמית. בעצם, לפני שתי פגישות, היה בעצם את השיח הנפש הבהמית, זיהינו את הדימוי של נפש הבהמית השלילית והנפש הבהמית החיובית. אמרתי שהדימוי הוא חשוב, כי ברגע שיש לך דימוי, אתה כבר יכול ישר לפתוח בשיחה. ישר לקראת אותו אותו מקום, איפה שעסקת פעם, איפה שעסקת פעם שעברה, ולהמשיך משם, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש כל פעם. זה מה שמאפשר לך לעשות דברים בצורה מהירה יותר, ולפעמים אפילו יעילה יותר. אז גם פה, אז אני, הנחת יסוד היא שכבר יש לנו דימוי של הנפש הבהמית השלילית והחיובית. אם לא, לא נורא. אנחנו עשינו, בשבוע שעבר עשינו איזשהו כזה סשן כזה עם מישהו, ועשינו, לראות שהוא לא עשה את הדימוי, עשינו מחדש. זה גם אפשר, אבל יותר טוב שיהיה לנו כבר מונח בפניהם. ומה שנעשה היום בעצם, ניכנס חזק לנפש הבהמית פנימה, ונראה, כמו שראינו פעם שעבר, פעם שעבר ראינו איזשהו בעיה ספציפית, זה היה קשור לכסף, וראינו ש הנפש הבהמית של ישוע אמרה, עלה מה שהיא, היא אמרה מה היא חושבת על היחס של ישוע וכסף, למשל.
האמת היא שלפני זה שאלתי את יהושע עצמו מה הוא חושב על זה, פה אמר לי כמעט מילה במילה מה שהיא אמרה. זאת אומרת, הוא הזדהה לחלוטין, מי ששם לב. זאת אומרת, הוא הזדהה לחלוטין עם הנפש הבהמית השלילית שלו. כמובן, זה לא רק בעיה שלו. זה המצב שלנו, כן, באופן טבעי. אם לא שמים לב שיש לנו עוד חלקים באישיות, אנחנו נזדהה, כי אם לא נעשה עבודה, אז נזדהה באופן טבעי עם האמירות שהנפש הבהמית השלילית. ולכן, כשרוצים לעשות הכנעה, הבדלה והמתקה, אז הכנעה זה לקלוט את זה פשוט. לקלוט שהצורה שבה אני מתייחס את הדברים, האמונות שלי, הם ממש כמעט אחד לאחד לאמונות של נפש הבהמית השלילית. זה דבר ראשון, לקלוט את זה, שזה המציאות. ואז להתחיל לעשות הבדלה. זה מה שאנחנו נעשה היום, הבדלה ובסוף המתקה, כי עם כל דבר אתה ממתיק את זה. כשהמתקה בעצם, כשאתה נכנס לאותו מקום, ואתה מערב שם את הנשמה בפנים, את החלק של הנשמה, ואתה נותן לה בעצם לתת מענה גם כן למה שהנפש הבהמית אומרת, והיא עושה שם שלום. אז זה המהלך שאנחנו נעשה. בסדר? את פה בסדר? אוקיי, עכשיו אני רוצה ללכת עוד משהו. אני כאילו קצת נותן הרחבה עכשיו על משהו. יש בשיחת הסיפורים של רבי נחמן, מעשה מבעל תפילה. ושם בסיפור הוא מספר שהעולם התפרק ונהיה ממש מבורגן, ונהיו כתות. זאת אומרת, קבוצות של אנשים, וכל אחד חשב לעצמו מה התכלית, וראה לעצמו, ברגע שהוא בחר ערך מסוים לתכלית, הוא אמר, אוקיי, אני רוצה לחפש מישהו שהוא מאסטר באותו תחום, והוא יהיה המלך. ואליו אנחנו, אותו אנחנו נעבוד, או אותו אנחנו, אליו אנחנו נתבטל, ואותו אנחנו נעריך ונעריץ, וכן הלאה. בסדר, זה מה שמסופר, שם כל מיני סיפורים, הקד של האוכל, הקד של הרציחה, הקד של היופי, כל מיני סוגים. ואני רציתי היום לעשות איזשהו המשך לסיפור הזה, שיש בו חלק גם בדור שלנו. שבדור שלנו, ברוך השם, גם מילה השפע העצום שהשם נתן, וגם מילה שעם ישראל חזר לארץ ישראל, שזה משפיע במעגלים על כל העולם כולו. אז אפשר לומר שאחד הקטות, נגיד ככה, נספר את הסיפור, בקט אחת אמרו שהעיקר זה להיות שלם. שיהיה לו חיים טובים. שיהיה לו הצלחה בחיים. ומהי ההצלחה? הצלחה היא לא דבר ספציפי, זאת אומרת נקודתי, אלא הצלחה היא הרמונית ושלמה שהחיים עצמם שלמים. ככה הם אמרו, אותה קט. והם חיפשו מישהו שהוא שלם בכל העניינים כולם, שעיקרם הם שלושה, עוד מעט נגיד מה הם, שלושה שהם שש, עוד מעט נסביר אותם. ומצאו להם מישהו ואמרו, הוא יהיה המלך שלנו. הסיפור שם, המעשה בעל תפילה, מספר שכל אחד מהערכים הם צודקים, זאת אומרת, יש איזה ערך שהוא נכון. אבל הבעיה היא שהם עשו מהאמצעי תכלית. ולא הבינו שגם האמצעי הוא רק אמצעי. אוקיי? עכשיו נחזור חזרה, מה זה נקרא הצלחה בחיים? אז בלשון חזה זה נקרא בני חיי ומזונה. שזה בעצם הממשק שלנו עם ענייני העולם הזה. מכירים את הביטויים האלו? בני זה בנים. זאת אומרת, משפחה, כזה ככה. אם נחלק את זה שתיים, אז נאמר שזה זוגיות וילדים. זאת אומרת, ילדים צריך, כן? צריך זוגיות. צריך זוגיות כדי ש... ככה אומרים, כן? צריך זוגיות לילדים. ואם אני אקח את זה יותר עמוק, אני אומר שהזוגיות היא הפנימית, והילדים זה הביטוי של זה. נכון, למה אני אומר ככה? יש פה שאלה, מה הדבר הפנימי יותר? האם הילדים הדבר הפנימי, או הקשר עם האישה זה הדבר הפנימי? ואני יודע שיש כאילו שאומרים שדווקא מה שהיית רוצה אותם הילדים יהיו הדבר הפנימי וכאילו הזוגית יהיה חיתים אצל זה, אבל כשמסתכלים נגיד למשל על התפילה, אז רואים שהיחס שלנו כבנים זה ברכת קריאת שמע וברכותיה. אבל היחס שלנו כזוגיות לקדוש ברוך הוא זה ב-18. כן? אנחנו בברכות קריאת שמע, אנחנו אומרים שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אבל ב-18 זה ממש איחוד בכיסוי ואיחוד בלחישה, כמו שאומרת תיקוני זוהר. לכן אני אומר, הדבר הראשון כדי להצליח בחיים, הקטע הזו הייתה אומרת, ועוד פעם, זה הממשק שלנו עם העולם הזה, זה זוגיות וחינוך ילדים. את פה בסדר? אני לא צריך אבל להגדיר את זה בנקודה יותר פנימית, שכאילו התכוללת, כאילו את הנקודה של זוגיות ושל... ושניהם תחת עמידת היסוד. השאלה אם אני צריך להתעסק בצורה הזאת, כאילו, הזוגיות... אני עדיין לא מדבר מה עושים.
רגע, אנחנו לא יודעים מה עושים, כי אני מסביר מה המטרה היום. המטרה היום זה בעצם לעבוד, לעשות עבודה דוך, עבודת עומק מול הנפש הבהמית השלילית. בעצם לאן אני חותר? ששת הדברים שיש פה, זה העולם הזה. אנחנו רוצים לדעת מה הממשק הפנימי שלנו לעולם הזה. במילים אחרות, מה הנפש הבהמית השלילית והחיובית אומרות לנו לגבי ששת הדברים האלו. ואנחנו נמצא שהיא אומרת אותו משפט בדיוק לגבי כל אחד מהשישה. קרוב לוודאי. למרות שזה כאילו חורה נושאים שונים לחלוטין, כן? אבל משום מה, ואולי לא משום מה, היא אותו, כמעט אותה אמירה. בסדר? אז אנחנו נעשה את דרך זה. אם אתם זוכרים, לפני שתי פגישות, שדיברנו נפש הבהמית השלילית, עשינו את זה דרך ארבע יסודות. כאילו, הלכנו ארבע יסודות, איך זה בחיים, ואז מתוך זה עלה לנו הדימוי. אז כאין זה נעשה גם היום. אנחנו נראה מה ההקשר לששת הדברים, לבני חיים הזוני או חיצוני בפנימי שלהם, ומתוך זה יעלה פשוט מה האמירה שנפש הבהמית עלינו. זהו. מה הדגל שלה? ואיתו אני צריך להתמודד. אוקיי, אז הראשון, זה אמרנו זוגיות וחינוך ילדים. שזה כנגד מידת היסוד, אחרי זה נהיה של ספירות, אז אני אגיד, זה יסוד נהיה של השפעה, כמובן, כן, וחיבור, התקשרות והשפעה. הדבר השני, אז אמרנו, יש בני, השני זה חיי, חיי זה בריאות. היום ברור שכנראה בריאות זה לא רק בריאות הגוף. בריאות הגוף זה א' ב', אבל ביחד עם זה, היום יודעים שלא מעט מהמחלות, אם לא כמעט כולם, זה הרבה מאוד פסיכוסומטיות. זאת אומרת, היחסים בין הבריאות הגוף ובריאות הנפש הם הדוקים. אני חושב ככל שהזמן יעבור והשנים יעברו, יתגלה יותר ויותר כמה זה הדוק. מסתם. נכון? ככה אנחנו... נראה שככה זה הולך להיות, כן? לא יודע אם מי שעבר פציעה זה לא, כן? אבל ככה זה קרה. ולכן הדבר השני, החיי, זה בעצם הבריאות. היחס לנו לגוף, בריאות הגוף ובריאות הנפש. קראתי את זה שזה תחת מידת הוד, כי הוד זה המקום, אנחנו נדבר כאילו בשיעור השני, הוד זה העניין של בעצם, נקרא לזה ההתמסרות או ההכנעה, כן? זאת אומרת, צריך בעצם, הגוף צריך בעצם להתמסר למה שאנחנו רוצים להפעיל אותו, כן? למה שהנפש רוצה, כי הגוף של עצמו זה, והנפש של עצמה גם כן צריכה לדעת, צריכה להתמסר שם, לשחרר. להודות ולהתוודות, כאילו, על הדברים הקשים, ובעצם להגיע לאיזשהו מקום שלב, הייתי אומר. אוקיי, אז זה בריאות הגוף ובריאות הנפש. את פה בסדר? שזה אופן, זה היחס שלנו, היחס שלי לגוף שלי, והיחס שלי לנפש שלי, לבריאות שלה. והדבר השני, בני חי עם מזונה. מזונה זה בעצם פנסה, כן? כסף. כשהיום היינו אומרים שברור שהעניין של הכסף הוא לא הולך לבד, כן? זה בעצם ביטוי של המימוש העצמי של הבן אדם. של ההתפתחות האישית שלו עד כדי ההשפעה. מימוש עצמי, התפתחות אישית והשפעה, ככל שהאישיות שלו, זה לא בריאות הנפש ממחלות, כן? או מקושי או מכאבים. לא. זה העניין של התפתחות עד השפעה. והכסף זה בעצם מה שקרה הפידבק מהעולם על ההשפעה שלו על העולם. את פה בסדר? אז זה מזונה, תחת מזונה. זאת אומרת, לקחתי את בעצם שלושת, ששת, זה כנגד נצח. למה נצח? כי בעצם הפעולה שצריך לעשות בשני הדברים, זה בעצם כל הזמן יחבוש. זאת אומרת, להתגבר על הקשיים ולהתקדם הלאה בהתאם למטרות. זה נכון גם ברמה הכלכלית, עסקית, וגם ברמה אישית בפנים. כדי שתהיה אלימה למה שקורה בעסק, למה שקורה בבן אדם. את פה בסדר? נכון? מובן? אז אני חוזר לקאט. הקאט הזו אמרה, מה שחשוב בחיים זה הצלחה בחיים. הצלחה בחיים זה משהו הרמוני, זה לא משהו פרטי. וצריך לשלושתם, רק ככה אדם מצליח בחיים. חיפשו להם אנשים שהם כבר, יש להם זוגיות טובה, וילדים רגועים, והם בריאים בנפש, ויש להם גם כסף, עושים התפתחות אישית, עושים אפילו בזה עצמו כסף. ואמרו, הם יהיו המלאכים שלנו. מוכר היום או לא? כן. יש דבר כזה היום? יש או לא? מישהו מכיר? מה? שיש קאט כזו. מה לעולם? כן, איך להיות מאושר. כן, לא חסר. תעשה השפעה בחברים. יפה, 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 כל זה קיים. רק מה הטריק פה, כן, בסיפור של בעל תפילה של רבי נחמן, מה הטריק הוא אומר? הכל נכון, רק אל תשכח שזה אמצעי. זה לא התכלית, זה האמצעי.
שם בסיפור, בעל תפילה, הוא כל הזמן מדבר על המילים האלו, של האמצעי והתכלית. אמצעי זה אמצעי ל, תכלית זה הסוף. אנחנו אומרים, זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, תכתוב אותנו בספר של חיים טובים, למענך אלוהים חיים. פה. זה... כן, למענך אלוהים חיים, זאת אומרת שזה יהיה בעצם, אנחנו רוצים שכאמת כל הדברים האלו הם בעלי ערך גבוה מאוד אצלנו ביהדות, מאוד גבוה. כאילו, ההשפעה לאחרים, מה, זה השליחות של בן אדם. אתה צריך עוד טיפה יותר שוב פעם, אתה נצח דווקא שמה, אולי, אולי דווקא. זה הכסף, או ההתפתחות האישית עד כדי השפעה. כשאתה משפיע על העולם את מה שאתה צריך להשפיע, נהיה לך פידבק של כסף כמו שצריך. זה הנחת יסוד. הבעתליה? כן, כי הכסף זה, מה זה כסף? מישהו משלם לך על ערך שאתה נותן לו. אם אתה נותן את הערך שלך כמו שצריך, בצורה מכובדת ומכבדת ומדויקת, אתה על ערך משלמים, אין לזה שום בעיה. זאת אומרת, הפנימיות של... אנשים משלמים בהמון על דברים עקומים שאנשים עושים. אבל הם נותנים להם ערך כזה או אחר. הם משלמים על ערך, לא על מה שאנשים עושים. כאילו זה יכול להיות עקום לחלוטין הדבר עצמו, אבל מכיוון שהוא... הוא ודאי משלם על מה שהוא חושב שייתן לו ערך. אם הוא משלם לפני, זה משלם על מה שהוא חשב שייתן לו ערך. אם הוא משלם אחרי, הוא משלם על הערך. שהוא קיבל. גם אם הדרך הייתה עקומה, אבל אם אני אומר, הייתי באיזשהו מקום, והם נתנו לי ערך כזה או אחר, זה יכול להיות ערך פיזי, כמו לימדו אותם איך עושים אתר אינטרנט, אוקיי? ערך מנטלי, שמיינדסט כזה או אחר, ווואלה, לא היה לי זה קודם, עכשיו יש לי, למה שאני לא אשלם? אוקיי? אז אם לי יש הרבה ערך לתת לאנשים אחרים, זה הפנימיות של הכסף והעסקים. זאת אומרת, זה מה שמניע. אוקיי. בסדר? גם בבריאות הגוף, כאילו, השאלה אם זה רק בהקשר של הבריאות או בהקשר של היחס. היחס, כולל הכל. כן, כן. וגם איפה הרוחניות, כאילו, יש... נו, בדיוק, יפה. זו השאלה, איפה הרוחניות. עכשיו אני אדביר כזה התחלתי לדבר, אוקיי? אנחנו, מהמקום, אנחנו מהמקום של התורה, של עבודת השם, מתייחסים בכל אחד מהדברים האלו בצורה מאוד רצינית. מאוד רצינית. ההשפעה של בן אדם על העולם, זה השליחות שלו ממש. הכסף, זה גם מה שחשוב. מי שמכיר את ירון זליחה שסיפר ש... מכירים אותו? הוא סיפר שרב בדיוק היה באיזה מהלך, שראש הממשלה דאז שדדתם קופת מדינת ישראל, והרב עובדיה תמך בירון זליחה, הוא אמר לו, תשמע, אחד הדברים הכי חשובים שיש בה, אחד המצוות הכי גדולות זה לשמוע הכסף של יהודים. כאילו, אפשר לומר ש... הרבנים, ברבני קהילות לכל אורך ההיסטוריה, אחד הדברים, אולי עיקר מה שהם פעלו כל הזמן, זה לדאוג לכסף של יהודים אחרים. אם חושבים על זה. למרות שהם לא לומדו בישיבה, אבל זה מה שהם עשו. נכון? מצוות כאילו, אחד השלושת דברים שעד, כאילו, המשמעות של כסף, גם כלפי האחרים, גם כלפי עצמנו, היא חשובה מאוד. היקום השם לרגליו, אתם אחרו, גם כעובדי השם, אנחנו יודעים שזה הרבה משמעות. לא מזלזלים בזה. בריאות הגוף, ברור, נכון? נפש בריאה בגוף בריא, בלי זה, אבא שאתה אומר שכשהגוף חולה, אסור לעשות מסירות נפש. מכירים את זה? אומר, תן לזה, תרגיע, כאילו. תן לגוף לחזור לעצמו, ואז אתה תעשה את העבודה כמו שצריך. שלא תצא חס וחלילה שכרך בהפסדך, כן? ואבא שאתה אומר, חור קטן בגוף, חור גדול בנשמה, כך הוא אומר. כאילו, בריאות הגוף, בריאות הנפש, אם פעם זה היה ספק בזה, היום זה ברור ב-100%, כן? זאת אומרת שאם הנפש מתוסבכת באיזה דברים, או כואבת, או טראומת דברים כאלו או אחרים, אפשר להגיד שהדברים הכי בסיסיים רוחניים הוא לא יכול לעשות. כאילו, כמעט בלתי אפשרי. נכון? כי זה יושב אחד לגבי השני, אין? נכון? זה לא מתחיל. לא מתחיל, קשה, אי אפשר. זוגיות שלום בית, מה זה? כל האיכות קודש בריך ושכינה תלוי בזה, אומר רבי נחמן, תורה למד בית בית עניינה. שלום בית, זכו שכינה ביניהם, מה הדבר הכי גדול? חינוך ילדים, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב את אברהם אבינו, ואני אגלה לו סודות, בגלל שהוא יחנך את הילדים שלו. בדרך האמונה. זאת אומרת, ששת הדברים האלו, זה דברים שביהדות ממש ממש חשובים. ואף על פי כן,
אדמור הזקן, באגרת הקודק, שהוא מדבר על בני חיים הזונה, הוא אומר, מה? מי שכל מה שזה מעניין אותו, הוא חשוד על ערב רב. כביכול הוא לא רוצה, לא מוכן, לא רוצה לשמוע את הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה רק דברים שיהיה בשבילות, דברים טובים. איך זה יכול להיות? התשובה היא, דיוק זו השאלה, האם זה התכלית או זה האמצעי? הדברים האלו זה הנפש, כן? וזה יושב על גבי הרוח, על גבי עולם התורה, רוחניות זה תורה, כן? תורה, רוח, עבדת השם, אחרי זה נשמה. הם יושבים על זה. וכשהמטרה היא מכוונת למען הרוח ונשמה, זה מצוין. אז זה יכול להיות כמו שהשבוע שעבר, שהרוח תגיד, אני לא צריכה את זה. כל זה? מה זה? מה לי בלזה? אבל הנשמה תגיד, אני חייבת את זה, כדי להתגלות פה בעולם הזה. נכון? כמו שראינו בשבוע שעבר. רק אני אגיד שהאמירות האלה הן לא מיוחדות, זאת אומרת, הן כמיוחדות לכל אחד, אבל הכוונה היא עצם האמירה של הנשמה שהיא צריכה פה כלי לעולם הזה, זה מובנה בשיטה, כאילו. זה מובנה בעניין. זה קשור להגשמה של ה... היא צריכה להיות פה בתוך העולם, היא צריכה להשאיר לה כלי, היא צריכה להשאיר לה שלום, זה צריכה להיות בתוך בית, עם אישה וילדים, צריכה להיות בתוך גוף, עם בריאות גוף הנפש, בלי זה אי אפשר. גם הרוח יכולה להסתלג אגב לפעמים, כן? לפעמים, הרי אדם, סוף האדם הוא אחד, כן? אני מכיר מישהו שעושה את השיח, כמו שעשינו פה במפגש הרביעי, של הרוח עם הנפש, אז הרוח אמרה לו, הנפש שלך הייתה במצוקה במשך כמה שנים, אז אני הלכתי. שחררתי. כדי שתוכל לטפל בעצמך. עכשיו אתה מתחזק, אני חוזרת גם כן. בגלל זה לא מצאת בעצמך רצון ללמוד, לא מצאת בעצמך כוחות להתפעל כמו שצריך בכוונה, כמו שאתה מתפעל פעם. היא אומרת, אני פשוט שחררתי. כי ראיתי שאני חזקה מדי, אז הנפש שלך מתחילה להתפרק. אתה צריך לחזק את הנפש עכשיו. אז, כאילו. זאת אומרת, זה שיח שאתה כביכול ביניהם, שלא הייתה, אדם לא היה מודע לזה. אבל כשעושים את הנרן, אז אדם מודע לזה, מה שאני בא לומר, שכל הדברים האלו כשלעצמם, זה הממשק שלנו עם העולם הזה. אנחנו כאנשים שרוצים להיות עובדי השם, אנחנו לא מזלזלים בדברים האלו, אנחנו מתלבשים בהם. הם לא התכלית שלנו, הם המצאי שלנו כדי להשיג את התכלית של העולם הזה, שזה הרצון הקדוש ברוך הוא והקשר איתו, או השליחות שלו. בסדר? יופי. עכשיו, כמו שאמרנו, עד פה ראינו שהנרן, ראינו שהנרן זה החלק הטוב, שכולו טוב ברבדים השונים. והנפש הבהמית השלילית והחיובית היא הממשק שלנו לעולם הזה. עכשיו אנחנו הולכים יותר מפורט, נבין שזה הממשק. הממשק שלנו יהיה בששת הפרמטרים האלו. בהתפתחות אישית, ביחסי כסף ולביזנס הכסף, בבריאות הנפש, בריאות הגוף, זוגיות וחינוך הילדים. זה הממשק. פה אנחנו, כי זה המפגש שלנו עם המציאות. ועכשיו אנחנו נכנסים פנימה. ושאלת השאלה, מה אתה אומר, כן? אתה דוגמה, נגיד, אם אפשר פעם את יהושע, כן? מה, יהושע, מה אתה אומר על, על, על היחס שלך להתפתחות אישית, כן? או להשפעה. אל תענה עדיין, כן? אז עוד מעט, אם תרצה לעשות עוד פעם את זה. מה אתה אומר על זה, כן? אם שמת לב, זה מה שאמרתי קודם, שמה שאמרת פעם שעברה בעצמך, ומה שהנפש הבהמית השלילית שלך אמרה, זה כמעט אותו דבר. אם אתה זוכר. ואמרנו שככה זה... כן, שככה זה באופן טבעי, אם אנחנו לא עושים עבודה על עצמנו. וזה גם הדבר שמכשיל אותנו וכואב לנו כל הזמן, והרסני כלפינו. במילים אחרות, הצורה שהנפש הבהמית מתייחסת לממשק שלנו עם העולם הזה, או נכון, או יותר נכון, הצורה שחלק התחתון שלנו, והפחות טוב שלנו, הפחות חכם נקרא זה, יותר הישרדותי שלנו, מתייחס לממשק עם העולם הזה וששת הדברים האלו, זה בצורה כזו שהיא מכאיבה לנו, והיא מעוררת אותנו לתגובה הרסנית, שלא בריאה לנו. וכשהיא נוגעת בנו בעצם איזשהו כאב, וככה היא יכולה להגיד את מה שהיא אומרת, ולגרום לנו לפעול מה שהיא רוצה,
בגלל איזה כאב שזה גורם לה להיות, אותו כאב גורם לה להיכנס למצב הישרדותי הזה. בסדר? אתה בסדר? ובעצם מה שאנחנו ננסה לעשות זה להתחקות אחרי הדברים. אנחנו עושים, ננסה להבין מה היא אומרת, מה האמירה שלה. שאפשר להגיד פחות או יותר, זה אמירה שלנו, כן? בלי להגיד מה למדתי, אלא מה באמת אני חושב על כל אחד מהדברים האלו. מה אני חושב על עצמי, כן? היחס שלי לגבי זה. אז זה בעצם אמירה. אנחנו ננסה לזהות, נלך אחורה בעצם, כן? מה אתה חושב על הקשר האמיתי שבין, נגיד, יושב על כל אחד מהשישה, בין אחרות, הוא כזה, ולכן זה מצריך אותו לפעול בצורה הרסנית, כן? הרסנית בשביל עצמו, זה הכוונה, לפעמים גם חיים טובים, לפעמים הרסנית למישהו אחר. למה? כי אם הוא לא יעשה ככה, אז מה יקרה? יקרה משהו איום ונורא. מבחינתה. כן. זה הפחד, או זה הכאב הכי חזק, שהוא גורם לה להיות, גורם לי, מה שנקרא, לקבל את האמירה שלה, שאתה כזה וכזה, ואתה חייב לעשות ככה. לא יכול להיות שהיא פשוט היא מפחדת, אבל כאילו היא כן בסוף תסכים שגם לה זה טוב. כן, אבל זה רק כשיש שיח. כאילו, כשאין שיח, זה... הנה. כשאין שיח, אז... ככה זה נראה. אז זה מגיעים לתיקון, לתיקון? מה זה? מגיעים אחר כך לתיקון? כן, בטח, בטח. זה הכנעה כל זה. פה זה שלב ההכנעה, מה שנקרא. למה אני קורא לזה הכנעה? מה שאתה אומר, שיש כל תיקון בנפש, הוא צריך לעבור דרך הכנעה, הבדלה, והמתקה. אני מפרש את זה בצורה פשוטה, הכנעה, כמובן, תכיר במצב הבעייתי שלך. כן, תכיר שהמצב שלך לא כמו שחשבת, כן? ככל שתכיר, זה השלב הראשון, כי בלי זה אפשר לזוז. אחרי זה ההבדלה. ההבדלה היא בעצם להבין שהמצב הגרוע הזה שאתה נמצא בו, הוא לא אתה. אז פה אתה צריך שתי דברים לעשות. א', לזהות מי אני באמת, שזה הנרן שלנו. והדבר השני לזהות, מה זה אותה, מה זה אותו, כאילו, איזה אותו בעיה אני נמצא בה, להגדיר אותה בדיוק. שפה הכוונה היא פשוט לזהות להם שבאמת מה היא אומרת. זה די קל, כי יש לנו כבר דימויים לזה. אוקיי, זה תהיה הבדלה. בסוף תהיה המתקה, המתקה תהיה שיהיה כבר אינטגרציה ביניהם, יהיה שיח. והנשמה תיקח את מה שצריכה לקחת, כן? ההכנעה והבדלה בעצמם יעוררו אותנו לאיזושהי המתקה, איזושהי פעילות בזכות זה, ונוכל בעצם לגשת לכאב הראשוני, כן? לכאב הליבה, להנאה הזו, כן? שמניע אותנו, ותייחסת בצורה טובה כזו שתעורר אותנו קדימה, זאת אומרת, זה ימתיק את החיים שלנו. הכנעה זה הקבלה כן. של הכאב קושי. של המצב. להבין את זה שבעצם אני נשלט, זה פה הבעיה, זה הלא נעים. שאני לא בוחר, כאילו חשבתי שאני בוחר. שהדפוס הזה מנהל כבר את האירוע. מישהו מנהל, לא אני, כן. לקלוט את זה, זה מאוד מביך. כאילו... בושה. מה? בושה, כן. בזיון. אז זה הכנעה, הבדלה, זה שאתה מתחיל להוציא את זה מעצמך. אני זה לא הקושי. זה הבדלה. כן, אני זה לא הקושי, זה צריך שתי דברים לראות. א', מי זה אני? באופן כללי זה הנרן שלנו, בעיקר הנשמה, אבל הנרן כולו. והקושי, הגושי, זה שבאמת השלילית שלנו. זהו. זה מה שהיא אומרת. והמתקה? המתקה זה אחרי שעושים סינכרון ביניהם, ההבדלה זה העבודה הקשה אגב, כן? אחרי ההבדלה, שעושים סינכרון ביניהם, בין האני לבין הקושי. אני לוקח בעצם מהקושי רק את מה שגורם לי להיות יותר טוב. ואז זה ממתיק לי את החיים. טוב, בעצם זה נותן לי טעם בזה. זה מניע אותי. אותו כאב שעד עכשיו גרם לי להיות הרסני, אותו פחד גרם לי להיות, להתנהג בצורה הרסנית, שאני שומע בפנים את האמונות השליליות שהורגות אותי. אותו, אני, הכאב הזה הוא... הוא מוביל אותי לאיזשהו לריפוי פנימי, שגורם לי להיות אני משודרג. חזק יותר. יכול להיות באמת לחבק את הפחד? לחבק את... כן, משהו צריך. יש פה, אני חושב שפה שיח שלם שצריך להיות. על
לחבק שלי הכוונה בתור התחלה, אתה קודם כל מכיל אותו. כן. לאט לאט אתה מתפתח איתו, אתה מבין שהוא יושב על משהו שאתה יכול איתו להתקדם. כן. כי אני, שמענו זה הנרן, הוא יודע איך להתייחס לזה. הוא מתייחס לזה כמו שראינו השבוע שעבר, הוא מתייחס לזה נפלא. הוא יודע בדיוק מה, יש לו מה להגיד על זה, מה שנקרא, בצורה טובה. בסדר? עד פה. ואז זה בעצם, אז עד פה יהיה מה שנקרא שלב ההכנעה. מפה, שלב ההבדלה, אני רק אומר את זה, ואני מקווה שאנחנו נספיק עוד היום לעשות את זה, כמו פעם שעברה. למרות שלא נראה לי. כי אז היום אני רק אספר על זה, אולי פעם אחרת נעשה את זה. אין זה פעם אחרת, אין פעם אחרת. לא, לא, יהיה. אנחנו איזה שונים מפגשים, אז איך. פעם הבאה נעשה, נתחיל אותה מוקדם, נעשה את זה. בלי נדע. טוב, הדבר השני זה צילת עומק. הצילת עומק זה בעצם מתחיל, כמו שעשינו לפני שתי מפגשים, שעשינו אינטגרציה בין הנרן לבין הנפש הבהמית, אז בעצם זה העבודה. לוקחים למקום הכי פנימי של הנפש הבהמית, השלילי, מתחיל לעשות אינטגרציה עם הנפש בפנים, עם הנרן. וזה בעצם, הולכים אחורה, איפה שמעתי את זה, את אותו אמירה, כן, יש פה שלושה דברים שאני עובד איתם. הערך, הצורה הרסנית, שאני פועל בגלל זה, והפחד והכאב ליבה שמניע את זה. מה הטריגר? בסדר? וכלפי זה, אני מתחיל אותו, ועם פה אני מתחיל, כן? איפה שמעתי את זה בעצם? ואז כמובן שאלה, ממי שמעתי את זה? נקרא לו המחליש. המחליש בעם. מי הדמות, כן. ומי הייתי באותו זמן. נקרא זה הילד, כן. ואז כמובן, מה יש לי לפרוק? ואז מה יש לי לומר היום על זה? זאת אומרת, היום שכן מבוגר, אפילו לא בוגר, אלא מבוגר, אז מה יש לי לומר על זה? זאת אומרת, מה המחיר שאני משלם בעקבות כל דבר הזה? עכשיו, אם עושים את זה טוב, אז פה מצליחים לבכות. בעצם מתחילים לפרוק את הכאב. שזה טוב מאוד, כאילו, להבדלה. נגיד עוד פעם, אם עושים את זה טוב, כמו שצריך, לא מהשכל, אלא מהנפש, משחררים שם, אז בעצם אפשר לקרות לאיזושהי בריאות נפש, זאת אומרת, איזושהי הקלה. איזושהי התמסרות, זה קשור לבכי ולפריקה של הכאב. בסדר? צריך לשחרר אותו, זה לא סתם, זה לא רק שחלים, זה צריך להתרחש. אם להתרחש מה טוב, אם לא, זה קשה, מה? לצלילת עומק? כן. איך עושים את זה? נתתי פה דוגמה, וזה צריך כנראה שאפי רוצה לעשות מישהו אחר יעשה לך. אלא אם כן, לא יודע, לפעמים יש את רצון שאפשר לעשות בעצמך לעצמך, אבל זה די קשה. כי למה זה קשה? כי אתה בעצם צריך להתמסר לתהליך, כאילו בעצם מה שנקרא. אבל אתה צריך גם להתמסר לתהליך וגם לנהל אותו אם אתה עושה את זה לבד. ולא כזה קל. לא כזה קל, ולפעמים גם לא כל כך יעיל. צריך עזרה. כן, צריך שמישהו יכוון את זה, אז אתה יכול לשחרר בעצם. הפריקה פה היא חשובה, רק נגיד. הפריקה פה זה הוצאת הרעלים. יש פה רעל הרי, מלא רעל, נכון? הערך שלי, שמה אני חושב על הדברים, ביחד עם הצורה הרסנית, ביחד עם פחד שקיומי כל הזמן, שמניע אותי בלי הפסקה, וגורם לי לפעול בצורה הרסנית, יש פה מלא רעל בתוך הנפש שצריך להוציא אותם. אני לא יודע רק אם המבוגר, גם שהיום הוא יודע להגיד... הוא יודע להגיד את המחיר. הוא יודע להגיד את המחיר, אבל הוא לא תמיד... הוא לא בוגר, הוא מבוגר. אני אומר יותר מזה, הוא יש מקום שהוא יודע שיש מחיר, אבל הוא מוכן לקבל אותו. נכון. כן, אמרנו, זה לא הבוגר, זה רק המבוגר. פשוט... אחרי, יש לו רזומה שכבר 40 שנה או 30 שנה, הוא אומר, שמה, אתה יודע איזה מחיר אני משלם? כאילו, מאז היותי ילד עד היום? וואו, וואו. זה עוד דרך בעצם להגיע לאיזשהו מקום שכאב, הכאב פה חשוב, בלי לגעת בכאב זה פשוט לא יעזור. זאת אומרת, הנה זה דבר שאם משנה באורך שכר זה גרוע. לא זה גרוע, פשוט לא יעיל. בכלל לעבור דרך הלב, בכלל לעבור דרך הכאב, והפריקה היא פה חשובה, וזה ההבדלה אגב. זה השלב העיקרי של ההבדלה. שאתה מוציא ממך את הכאב. רגע, רגע. לא נבדל עד הסוף מהדבר הזה. זה אחד השלבים. כן. אוקיי. ועד המשיכים הלאה, אוקיי? איך אני אסיים ותגיד לי אם נצאים, אוקיי? המשיכים הלאה. המשיכים הלאה כבר עוברים לכיוון של הריפוי, שזה כבר השלב האחרון של ההבדלה. ובריפוי מביאים את החלקים הפנימיים שלנו, שזה או הנשמה, או מישהו
אנחנו מזהים אותו, זאת אומרת, שהוא מכיר את הנשמה שלנו. דמות. זה יכול להיות מישהו ממש מהנשמה, יכול להיות כאילו, או הנשמה עצמה, או מישהו שכמו שאנחנו מזדהה עם הנשמה שלנו, אנחנו יודעים שהוא מדבר בשפה הנכונה, ובעצם אותו אחד נכנס שם כדי לרפות בצורה פנימית ובוגרת את כל המצב בעצמו. ועד נהיה שיח פנימי. כמו שהפסיכודרמה החיצונית, יש גם שיח פסיכודרמה פנימית שהאדם נהיה, אני קורא זה הנאמן, כן? אדם שאתה יכול לסמוך עליו, כן? שמכיר אותך עד הסוף טוב. ויכול גם הנשמה אפילו בעצמה. וזה שיח בינו לבין הנפש? לבין כולם. ואז מתחיל להיות שם סנכרון בין כולם. אז אתה יוצר כאילו פסיכודרמה בשלוש, כאילו, כן. ביותר. כן. זה לא משהו שזה תמונה של כאילו של שתיים. זה שתיים, הוא מדבר, הנאמן מדבר בעצם עם המחליש, בעיקר עם המחליש. הנאמן מדבר עם המחליש, ואחרי שהוא מדבר עם המחליש, הוא הולך לילד ונותן לו כוחות. כאילו בעצם, מה שנקרא מבגר אותו. הוא לא לתת להיות... הילד או מבוגר? לא מבוגר, לילד. למי? לזה ש... זה שמצב בעייתי. כן? לא, זה שהמחליש עובד עליו, כל הזמן פועל עליו, אז אותו נאמן צריך, שתי דברים הוא עושה. דבר ראשון, הוא עונה למחליש ומיישב את דעתו. והדבר השני, שהוא הולך לילד ונותן לו כוחות. כן? בעצם, כמו להגיד, יש בך כוחות כאלו וכאלו, מה שנותן לו, מי זה יש בך? זה חלקים בתוכנו. אם נחשוב השבוע שעבר מה שהיה עם ישוע, אז הנשמה יכולה לבוא נשו ימית ולהגיד לה, תירגי, כן? זה לא כזה גרוע כמו שנראה, כמו שחושבת. דווקא זה ממש לא. למרות שלילד יכול להיות שזה באמת היה גרוע, דווקא למבוגר, לא לרוחי, איך קראת למבוגר. הריפוי יהיה פה, כן? כי זה הצד הסובל. זה הצד בתוכנו שהוא חסר אונים. ואותה אנחנו רוצים לגדל. ו... מפה משכים הלאה, אני עובר לפה לחמש, כן? יש פה שתי דברים שאתם צריכים לקרות, לפחות. דבר ראשון זה בעצם הטמעה מחדש, כמו חיווט מחדש, של המשפט הזה. כן, הערך צריך לפעול בצורה הרסנית, בגלל הפחד, עוד פשוט הפוך. מה הערך, כן, האמיתי שלי, שהתגלה מבפנים, מהנשמה, מאותו נאמן, מהנשמה, ולכן עליו לפעול בצורה חיובית, הצורה החיובית כנראה שזה יהיה מתנה שהנשמה נותנת להם שבאמית. כן, נותנת לו בעצם, מה נותנת לו? כוח פעולה ספציפי. שהוא יודע כבר לזהות לבד מה הכוח הזה. בפנים הוא יודע מה הכוח. בסדר? ולא בצורה הרסנית, כי הוא רואה את הצורה הרסנית כמשהו שלא שייך אליו. ובסופו של דבר, עושים בעצם איזשהו הטמעה ממש בפועל, זאת אומרת, כשאני הולך עם זה, עושים איזשהו דמיון, מה יקרה? שנה קדימה, כמה שנים קדימה, שהשבוע הקרוב, ובעצם בסוף מנסים להוריד את זה ממש לפעילות, איך החיים שלי השתנו, ואיזה פעילות אני יכול לעשות, שהתפיסה שלי משתנה, איך זה ייראה. ובסוף זהו, אז זה יורד למעשה ממש. אנחנו בודקים, זה עובד. נשארים על הדופק, מה שנקרא. אז זה איזשהו תהליך, אני קורא לזה מפגש אישי, כאב עלי, יש פה עניין של נכנסים לעומק שאני שבאמת השלילית בעצם, לממשק עם העולם הזה, כי זה מה שתוקע אותנו. אז אנחנו עשינו זה אחרי שהיינו בנרן, סנכון עם הנרן, מי זה אני, נכנסים לצנות שבאמת, ראינו בעצם במפגש האחרון בעיה ספציפית, ועכשיו נכנסים לעומק הדבר. אז אני חוזר מה שהיה, בסדר? במהירות נחזור. אז מה עשינו פעם שעברה מתוך כל זה? פעם שעברה בעצם לקחנו כאב אחד, וראינו כל אחד מהנפש הבהמית והנערן, איך הם מתייחסים לזה. אז עשינו את אחד. לא נכנסנו לעומק. למדתם הבדלה. לא נכנסנו לעומק. נכנסנו, רק ראינו שבעצם כל סוגיה בחיים שלנו, יש לנו כמה... לא, אפילו בהכנעה. לא, זה מאוד עמוק היה, כן, לא, גם הכנעה. גם הכנעה. וגם התקעה הייתה שם, וגם הבדלה. אבל זה רובד מסוים. אוקיי. הייתה גם הבדלה, כי אני החלטתי להבדיל ולהגיד, מה שאני מרגיש ככה, זה מגיע משם. אבל היחס שלי האמיתי של זה, הוא כזה. אוקיי.
זה מה שעשינו פעם שעברה. זה רובד אחד. היום אנחנו עושים כאילו בעצם דוח הנפש הבאמת השלילית. כי שם נמצאים הרעלים. אנחנו בעצם באיזשהו מקום מיישמים את מה שהנפש של ישוע אמרה שבוע שעבר, אתה צריך שם טיפול. אתה צריך שם לעשות שם משהו, כאילו. מה שעושים עכשיו זה לא מספיק. אתה צריך, כאילו, זה טוב, אז נכנסים צריך יותר עומק שלה. משה נגע... 6 אמור להחזיר אותי לאחד, ואת כבר... נכון, בצורה חיובית. בלי הסטיקר השגוי, אלא להפוך את זה לסטיקר... נכון. הייתי קורא אולי לשיעור הזה, אפשר לקרוא לזה... כן, משה ניגש אל הערפל, כי שמה אלוקים. לפעמים אני לא יודע למה אני מרגיש משהו. היית בשיעור הקודם? לא. אז אחרי זה נעשה חזרות. בשיעור הקודם ראינו שבעצם יש לך יכולת לזהות בצורה מאוד בהירה, הנה וזה ההבדל היום, יש לך יכולת לזהות בצורה מאוד בהירה כל אתגר שקורה לך, למה אתה מרגיש אותו. למה אתה לא יודע מה אתה מרגיש ככה? יש לך הרבה צדדים באישיות כלפי אותו נושא. כן. אם היית יכול להפריד ולתת שמות לכל אחד מהחלקים האישיות שלך, ולראות איך כל אחד מתייחס לאותו נושא, ולהבין שיש הבדל ביניהם. אפשר, עשינו את זה פעם שעברה. עשינו, יש. כל תחושה ש... יש מבנה לאישיות. המבנה לאישיות זה נפש שבימי שלילית חיובית, ונרן, נרן חיים. זה המבנה של האישיות. המבנה הזה הוא עמוק ומורכב. מורכב לא משון תוסבך, מורכב משון הרכבה, כן? זה תמיל בעצם. עכשיו, כל עוד הוא תמיל, זה מעול, זה מעובב, כאילו, זה קשה לנו. אנחנו לא יודעים בדיוק מה, מי נגד מי. שיש לך אתגר ספציפי, ואתה אומר, אני עכשיו רוצה לדעת מה באמת אני מגיש לפי זה. איך אני צריך לדעת? אז שאלה מי זה אני, כן? איזה חלק בי? אתה עושה זה הכל החמש, ואתה פשוט מזהה מה הנפש שבאמת השלילית אומרת, מה החיובית אומרת, מה הנפש, מה הרוח, מה הנשמה. יודע סנכרן בהם, ולהבין, אתה מבין את עצמך, ואתה בוחר להתייחס לזה. כמובן שזה מגיע עד עומק מסוים, כי יש דברים שכבר לא, הם לא יעזרו בשכל. צריך לגעת בנפש עצמה, בדימוי שלה, בכמה, בחלקים הקטנים, הנמוכים, וזה מה שאנחנו עושים פה עכשיו. כמו שעשינו פה. ואתה נכון, למדנו איך לעשות פה. עדיין לא עשינו. כן? אז אני רוצה לסכם, כי אנחנו מסיימים עכשיו. אז אנחנו, אחרי שפעם שעברה, ראינו, יש לנו את יכולת לראות בצורה בהירה כל נושא בחיים, מה אני באמת מרגיש כלפי זה. בכל הצדדים, התמהיל השואה, המרכיבים השונים באישיות שלי, שזה הנרן חי והנפש הבהמית, והשני חלקיה. היום אנחנו נעשים יותר לצלילה, לתוך הערפל, של הנפש הבהמית, שזה הממשק עם המציאות. ראינו שהממשק עם המציאות כולל התייחסות לשישה דברים, שחזק כל הזה בני חי המזונה. בסדר? ובעצם, מה שאנחנו נראה, שנעשה את זה באופן פרטי לכל אחד, נראה שפחות או יותר, אני, ואני שבאמת חושבים אותו דבר על כל אחד מהנושאים, למרות שזה נושאים שונים לחלוטין. וזה יהיה, כי לכאורה זה מאוד מפתיע, אבל כנראה שלא. כי זה הצורה הבסיסית שלנו, ככה אנחנו נסתכל על המציאות. צורה השלילית, קשה, לא נעימה, גורמת לנו לפעולה הרסנית, כלפי עצמנו, כלפי אחרים, ומה שמניע את כל המהלך הזה, המהלך המשוגע הזה, המהלך ההישרדותי הזה, זה איזשהו פחד או כאב, קשה מאוד, מה שנקרא, כאילו, כאב עמוק, מה שנקרא, כאב ליבה, כמו ששמעתי מאישה חכמה מאוד, קוראת לזה ככה. ואז בעצם, מכל זה אנחנו נכנסים לצלילת עומק, שאנחנו בעצם נכנסים פנימה, לדעת איפה הכאב הזה נמצא, מתי שמעתי אותו, מי הבן אדם, איזשהו תהליך שכמו פסיכודרמה פנימית, בתוך דימוי, כמו דימוי, כן? דמיון נובע, וגם קצת מודרך. ממי שמעתי את זה, מי הייתי, זה הילד. הילד זה מי שעומד חסר עונים מול זה. כמו נפש הבהמית השלילית. מי שמגיל קטן קיבל את זה שאני, זה נפש הבהמית השלילית שלי. ושם אנחנו בעצם עושים, מביאים את הנשמה בדמות שבן אדם מסוים, אפילו יכול את הנשמה עצמה גם לפעמים, ומביאים את הנשמה או דמות של מישהו שמזדהה איתה מטעמה, שיהיה בעצם עונה נפש הבהמית השלילית מהמקום שלה. ואחרי שהיא עונה למקום שלה, אחרי פריקה, כן? עונה נפש הבהמית השלילית מהמקום שלה, היא גם באה לאותו ילד, לאותו מקום חלה שמקבל כחסר אונים את התפיסה של נפש הבהמית ומחזקת אותו כפי האיכויות האמיתיות שלה, הערך העצמי האמיתי שלה, שהנשמה שלנו, שזה אנחנו. ומפה בעצם עושים איזשהו תהליך של הטמעה גם לחוות מחדש את המשפט הזה, זאת אומרת, הערך על עצמי, ערך חיובי על עצמי, ערך אמיתי, לא מה זה חיובי, אני לא ממציא אותו, זה ערך
אמיתי על עצמי, לבוש טבעי שנובע מתוכי, כן, זה לא בגד, זה לבוש, לא בגד שם בוגדים, אלא לבוש שמלביש את הפנימיות שלי, של הנשמה שלי, איך שהיא צריכה להיות בתוך העולם הזה, על פי רוב, זה יהיה לבוש של הנשמה הבהמית עצמה, החיובית, הלבוש של הנשמה הבהמית החיובית, ומתוך זיהוי, מה הסכנה שאני צריך לזהר ממנה, כן, מה אותה פעולה הרסנית שצריך להתרחק ממנה. בסופו של דבר, בפועל, הכל תמיד ירד למעשה, ומה אני למדתי מתוך זה, ואיך אני מוריד את זה לתוך החיים, למש ליום, לשבוע הקרוב, תקופה יותר מוחלט, וכווח קצר, ארוך, ועוד יותר ארוך. עד כאן. שאלות. אני רואה איך שרק למדנו את זה, צריכים עוד לראות איך עושים את זה. כל פעם שעברה. איך עושים? זה יהיה שלא יותר חסר מנסה, סליחה שאני... שלא עושים את זה בפועל. במיוחד אחרי שפעם שעברה עשינו. ראינו מה זה. אז בא, נבוא קצת יותר מוקדם, ונעשה את זה. נשאיר את זה פה, לא נראה שמישהו ייקח.